ווינדוס, איך זה נראה בפנים? רק נעשה את הטרמינולוגיה קטנה. יש משהו שנקרא RVA, זה בעצם כתובת וירטואלית רלטיבית, שזה בעצם היחס בין איזשהו כתובת בסיס לכתובת שהיא בתוך, לצורך העניין, בתוך אותו קובץ. איך אנחנו נראה אותו? אנחנו נראה אותו באמצעות הכתובת האבסולוטית הווירטואלית. אני לא אכנס עכשיו למיפוי של מפיזי וירטואלי, אבל לצורך העניין תניחו שהכתובת הזאת היא זאת הכתובת שאנחנו משחקים איתה. ואז בעצם אנחנו אומרים דבר כזה, אם יש לנו, יש לנו כתובת וירטואלית שהיא הבייס הוא 8 מיליון, וה-AVA היה הכתובת הזאת לצורך העניין, אז הכתובת היחסית הפנימית, ה-RVA תהיה 1,000, זאת בעצם הכתובת שנמצאת בתוך הקובץ. אז ה-RVA זה בעצם ה-VA פחות הכתובת הבסיס. הכתובת הבסיס שאנחנו, שהיא הבסיס שלנו, פחות, סליחה, הכתובת שאנחנו נמצאים בה עכשיו, פחות כתובת הבסיס, זה בעצם ההפרש הזה שאנחנו מסתכלים עליו. תכף אנחנו נראה את זה. ווינדוס משתמש ב-RVA באופן קונסטנטי. בניגוד ל-ELF שמשתמש ממש בכתובות האלה עצמם, האבסולוטיות. וזה משחק כזה של הכתובות שלכל אחד מהם יש. עוד קצת טרמינולוגיה, נצטער לשעמום, בווינדוס. צ'אר זה בית אחד, וורד זה שתי בתים, כנ"ל שורט, דאבל וורד זה 4 בתים, כנ"ל לונג. קוואד וורד, אם אנחנו מסתכלים על 64 ביט, זה 8 בתים, וכנ"ל לונג. אוקיי, עכשיו אנחנו מתחילים להסתכל על הקובץ. משהו מתוך הקובץ הזה של ביבץ. קודם כל יש לנו משהו של דוס. לא סיימנו כבר עם דוס? לא, מסתבר שלא, דוס עדיין בקרבנו. ואז ועד היום. מה יש לנו שם? יש לנו את כל הדבר הזה שהוא ממש לא מעניין אותנו. מה שמעניין אותנו זה שני הדברים האלה. E-Magic, Magic Number ו-E-L-F-A-New. זה הכתובת לסקיטוב המדובר. לסקיטוב המדובר. מה הם בעצם אומרים? בתוך E-Magic יש לנו, הוא מוגדר להיות מספר שמכיל את האותיות MZ. MZ זה על שם מרק זביקובסקי, שהוא בעצם פיתח את MS-DOS. כן, הוא דאג להשאיר חותם, תרתי משמע, בתוך קובץ של Windows מאז ועד היום. אז כשאנחנו רואים MZ, אנחנו יודעים שמדובר קודם כל באיזשהו קובץ DOS. אבל גם קובץ Windows. בכל קובץ כזה שמכין את הדבר הזה, בווינדוס הכוונה, יש לנו איזו תוכנית סטאר כזאת, דוס, שבעצם אומרת, התוכנית הזאת לא יכולה לרוץ בדוס מוד. למה זה טוב? אם נגיד, לצורך העניין, יש לכם עדיין דוס בבית, ואתם מכירים, לא יודע, את calc.exe, ואתם מנסים להריץ אותו על דוס, אז הוא יזרוק לכם את הדבר הזה, שלא יכול לרוץ בדוס מוד. ובעצם מה שאנחנו נגיע לנו אכפת ממנו זה הפילד הזה של E-LF-New, שזה בעצם אומר האופסט שאנחנו דיברנו עליו קודם, של איפה שנמצא ה-P-Header, שבעצם הפוינטר לקובץ שאנחנו בעצם צריכים. אז אם אנחנו שנייה נציץ פה, לקחתי סתם איזה notepad.exe, פתחתי את P-View, יש לנו קודם כל איזשהו קובץ כזה, בינארי גדול עם כל מיני דברים אחריו, ואנחנו פה רואים ככה את הפשטוש הזה, ואנחנו רואים את איזה שם למעלה, שלום שלום. מה שיפה, כמו שאמרתי, ב-P-View, זה שאנחנו יכולים להסתכל על האסטרקטים הספציפיים, ולראות מה יש בתוכם. אז קודם כל, אמרנו LZ, אז אנחנו מסתכלים על הדוס סדר. אז דוס סדר, איך אנחנו יודעים שזה דוס סדר? אנחנו יודעים שזה לפי הסיגנצ'ור, שזה 5A4D, שזה מוגדר להיות Defined Image DOS Signature, וזה מכיל את, זה בעצם MZ.
אלו ממש לא מעניינים אותנו. יש לנו offset ל-executable header. מה זה הדבר הזה? אז תכף אנחנו נראה את זה. אם אני מעביר את ההצגה של ה-p-file הזה ל-RVA, אז אנחנו יכולים לראות את הקובץ איך שהוא נראה מבפנים. אתם זוכרים את הרלטיבי, את הכתובות הרלטיביות, זה בעצם מה שיש לנו בתוך הקובץ שהוא ממופה בצורה רציפה. אז אם אנחנו אומרים שבתוך 3C יש לנו את E0, אז אנחנו נסתכל על ה-Empty header, הופ, מתחיל ב-E0, תחום למעלה. אז זה מסתדר לנו. וזה מתחיל ב-PE, ותכף אנחנו נגיע לזה. סתם, זה עוד פעם רגועות קטנה, אז זאת הסתם פרוגרם של MS-DOS, שזה This program cannot run in MS-DOS, in DOS mode. זאת כל התוכנית DOS, זאת התוכנית הכי קטנה שיש לכם שם. אוקיי, עכשיו אנחנו נסתכל ולראות מה שיש לנו בתוך ה-NTN. זה הדבר הבא. עכשיו יש לנו את הסיגנצ'ור, יש לנו image file header, שזה גם סטראק, ויש לנו optional header. מה שמעניין אותנו זה הכל. כל הכחולים שזה הכל. סיגנצ'ור, סיגנצ'ור מכיל 4550, שזה לאסקי, ייצוג של אותיות PE בליטל אנדיאן. ליטל אנדיאן נותן ממש סקירה בעוד השנייה, פשוט להסתכל על ה-4550, פשוט מסתכלים עליו הפוך. אם זה 4550, אז 45 יופיע פה, 50 יופיע תורת הנמוכת יותר, וזה יש לנו ביחד פה את PE. בסדר, אפשר להסתכל על זה אפילו ככה. הנה. זה 4550, מופיע בקובץ ככה, 5045. סתם, זהו. אין טעם להרחיב. אז זה בדאבל וורד. אחרת זה מכיל איזשהו פוינטר לאיזשהו בדל סטראק שאנחנו לא ניכנס אליו. מה יש לנו? אמרנו פייל הדר, נכון? אז בתוך פייל הדר יש לנו את הדבר הזה, זה סטראק כזה גדול, שיש בו כל הדברים האלה. ומה שמעניין אותנו זה כרגיל הכחולי, בשם number of sections ו-time dates ו-characteristics. בשם, בשם מכיל את הארכיטקטורה שבה אנחנו בעצם, הקובץ שלנו רץ, עליה הוא רץ. זה מכיל אינפורמציה, האם זאת האינפורמציה הראשונית בעצם, נספר לנו האם הקובץ הבינארי הוא 32 ביט, הוא עצמו 32 ביט, נכון 32, או 64 ביט. אם הוא 0.14C, אז זה x86, שזה בעצם מייצג את p32, ככה עם רשמות. ואם הvalue שלו הוא 8664, אז זה עובד עד x86-64, שזה i32, שזה AMD64, שזה 64 ביט, שזה נקרא P32 פלוס. ככה. הסיבה לזה, מה הייתה הסיבה לזה? יש איזו סיבה. נראה לי שזה... זה אומר משהו כמו קופי פייסט. לא, זה פשוט... של ה-P32. בדיוק זה בהתחלה בתור הרחבה של 32 ביט, ואז אמרו, רגע, זה בעצם שומר על ה-Backport Compatibility. זה שם גרוע ונשארו איתו. אין לי באמת סיבה מוצלחת לזה. טיימסטמפ, זה בעצם היומיקס טיימסטמפ, שנקרא, שהוא בעצם המספר השונות שעבר מאז אפוק. אפוק, כמו שאתם יודעים, זה מהראשון לראשון, 1980, 1970, סליחה, מהשעה הזאת. והדבר הזה מוגדר בלינק טיים לפי השעון מערכת שלכם. זה מאפשר לנו, ואתם שאלתם על זה קודם, ואני מגיע לזה עכשיו, זה מאפשר לנו לדעת מתי טיפלנו ועשינו לינקים לקובצים שלנו. וזה כאילו נותן לנו יוניק ורז'ן כזה של הקובץ שלנו,
שאנחנו יודעים מתי שקיפלנו אותו, ואם אחר כך לא יצרנו קובץ חדש, אנחנו יודעים שזה הקוד שאנחנו יכולים להשתמש בו. לצורך העניין. אפשר להגיד שמבחינה הבינארית, הראשון לראשון 2010 הוא לא אותו דבר, או שכן אותו דבר, לא משנה, לפי הדוגמה פה, מהשני לינואר 2010. למה זה טוב? זה טוב לדעת שאם אם יש בא איזה תוקף והכניס איזשהו DLL משלו ועשה איזה כל מיני דברים שבכאורה עם איזשהו קובץ שלכם, שאתם יודעים שאתם קיפלתם אותו בראשון לראשון 2001, ופתאום אתם רואים את הראשון לראשון 2011, אז כנראה שהיה פה איזשהו תוקף, כנראה, נגיד, שהיה, ואז אנחנו צריכים לחקור את זה, זה בעצם חלק מעדות של פורנזיקס, אם אנחנו נכנסים ככה לצד המזלג לתחום הזה, אבל צריך לזכור שתוקפים יכולים לעשות איזה מניפולציה. 32 ביט או 64 ביט? מה? ה-time day stem. הוא עושה כלל. הוא גם וגם. לא. האם זה D-word או quad-word? אני חושב שזה D-word. זאת אומרת שגם כל האלה יקלו בשנת 2000. זה כן, זה ב-2013 ממשהו. 37. 37, כן. כן, זה בעיה אחרת, כן. זה נחייה עד אז. כן, כן. אז לכאורה זה לא משהו שאפשר לשנות אותו, אבל תוקפים כן גם לשנות אותו. כמו שאמרתי, ואז אם תוקפים משנים אותו, אז אפשר להגיד שקרה פה איזה משהו, ותוקפים יכולים לשנות אותו למה שהיה קודם. אבל יכול להיות שהם קיפלו איזה משהו שאתם יודעים שאם הצבתם לכם איזה שהם תיקונות הסתרות בתוך הקובץ שמשתמש ב-time date stamp האמיתי, אז הם יכולים לגלות ששם הם באמת השתנו וזה לא. מצד שני הם גם יכולים לגלות את זה. בקיצור, זה משחק של חתול ועכבר של מצא את ה-time stamp ושנה אותו. אבל זה גם דרך לראות שדברים משתנו, כי בדרך כלל זה לא נכון מה שאני אומר. אפשר לזהות הרבה דברים עם הדבר הזה, אם רואים פה באמת שמשהו שונה, חריג ממה שהיה קודם. אבל כשנניח מידע מתקין עדכונים, כן. זה גם משנה יותר, כאילו... נכון, אתה יודע מתי התקנת, בצורך העניין. לא, אם כל הזמן מתקין עדכונים, אז לא. אצלי הוא לא מתקין עדכונים. לא, אתה אומר... אם כל הזמן, כאילו. כן. אתה צריך להכיר את המגבלות של המערכת שלך, לתת למערכת שלך להתעדכן כל הזמן באופן אוטומטי, אני אישית לא אוהב לעשות את זה. אבל אם אתה כן, אתה נותן למשהו חיצוני, וכן, מערכת עדכון אוטומטי, זה משהו חיצוני, נותן לך לעשות שינוי במערכת, וזה קצת בעייתי, בגלל זה גם עדיף מערכות יציבות, אולי לשימוש ביתי זה פחות רלוונטי, אבל בשימוש עסקי אתה כן תרצה איזה משהו שאתה יודע שבנקודת זמן מסוימת היה משהו מסוים ולא השתנה אחר כך. Number of sections, סקשנים בגדול זה סוגים שונים של הסתכלות על המערכת במצב בזמן בלינקינג טיים. יכול להיות לנו קוד, יכול להיות לנו דאטה, יכול להיות לנו BSS שזה הקצאה של הקצאה גלובלית של משתנים ולא, סליחה, הקצאה של משתנים ולא ערך התחלתי בתוכם ועוד כל מיני דברים, אז הוא יודע להסתכל עליהם בצורה כזאת, הלינק יודע איפה הם נמצאים. אנחנו נמצאים בחלק הזה, דרך אגב. ותכף אני אגיע לסקשנים, קצת יותר. ויש לנו בסוף את קרקטריקסיס, שאני אסתכל על זה, אני אדבר על זה בקצרה. פייל אקזקיוטיבל אימג' זה בעצם אומר האם הפייל הוא אקזקיוטיבל, זאת אומרת אין לו unresolved text and references, זאת אומרת הוא מושלם לריצה. זה לא רלוונטי אלינו, זה בעצם אומר לנו פייל large address aware, זה בעצם אומר האם אני יכול להתאים את לטעון את הקובץ שלי בכתובות גבוהות. ב-64 ביט זה כתוב תבואה מחדל, כי יש לנו מעל 4 ג'יגאבייט ואנחנו יכולים להשתמש בהם. ב-32 ביט לא, אבל זה בסך הכל אומר שאם יש לנו את האופציה ב-32 ביט, והגדרנו את המערכת ככה שה-user space, נגיד יש לנו עד 4 ג'יגאבייט,
הגדרנו 3 ג'יגה-בייט ל-user space ו-1 ג'יגה-בייט לקרנל, אז בין ה-2 ל-3 ג'יגה, הכתובת הגבוהה היא, אתה יכול להכניס לשם, אתה יכול להשתמש בכתובות של ה-SL, זה מה שזה בעצם זה אומר. פה היום אנחנו משתמשים ל-32 מפגשים, ואז השילוב שלהם זה מה שאמרתי. זה, האם זה קובץ image file, שזה אומר שזה האם זה בעצם DML. סליחה, זה אומר שזה האם זה DML, וזה אומר האם זה קובץ הוא system, נקודה system. היינו בעצם איזשהו kernel file. כן, כן, אני לא חקרתי את הדרייברים לעומק, אבל כן, אני מניח שכן. אפשר להסתכל על זה אחר. יש לנו עוד שני דברים שאנחנו לא רלוונטיים אלינו, אבל יש לנו את size of option של Adir, שיכול להכיל להגיד, יש לנו רק data directory fields, ופה אם את עושים אותם שגם לא מעניין אותנו, כי הוא נמצא עכשיו בקובץ אחר. בקיצור, זה לא מעניין אותנו לצורך העניין שלנו, לצורך אקזקיוטיבל זה לא מעניין אותנו. עכשיו הגענו לחלק עוד יותר מעניין, שנקרא Image Optional Header. עכשיו, ב-Image Optional Header יש לנו כל מיני דברים מעניינים. מה שמעניין אותנו זה Magic, Address of Entry Point, Address of Entry Point, Address of Entry Point, Image Base, Section Alignment, File Alignment, Size of Image, Data Characteristics, והדאטה דירקטורי. אני מנסה להספיק את כולם. כן. מה שכן, אני מסתכל. כן. יש הבדלים בין איך שהקובץ הזה נראה ב-32 ביט, ואיך במערכת של 32 ביט, ואיך שזה נראה במערכת של 64 ביט. 32 ביט זה נראה ככה. 64 ביט, תראו את ההבדל פה, image base הוא יהיו long long, ואלה שלא מעניינים אותנו גם יהיו long long. אז זה ההבדל, כי אנחנו בעצם יכולים להכניס כתובת של ה-image וכתובת גבוהה יותר, ואז אנחנו צריכים ייצור מתאים. optional header 0, זה הקובץ הזה בעצם, optional header, הוא בכלל ה-optional. למה הוא לא אופציונל? כי יש שם... הכניס אותו אחר כך בתור אופציונלי לווילים טי, ובעצם נשאר בתור משהו שהוא חובה. אז מה יש לנו שם? יש לנו את מג'יק, ובעצם מג'יק זה בעצם שם המקום האמיתי שבו אנחנו באמת תלויים בארכיטקטורה שבה אנחנו משתמשים, ושם חייב להיות הדבר האמיתי, האם אנחנו משתמשים במערכת שהיא 32 ביט, או שהיא 64 ביט. בהתאם ל-value, אנחנו נמשיך, אנחנו נסתכל על ה-struct, על המשך ה-struct בצורה ה... כן. אנחנו נסתכל על המשך ה-struct בצורה כזאת או בצורה הזאת. אז זה ממש ממש חשוב, אחרת אין לנו ייצוג נכון של המשתנים, של הסדות. אם יש לנו שם 10 בי, אז 32 בי, ויש לנו 20 בי, אז יש לנו 64 בי. Address of Entry Point, סליחה, זה בעצם מכיל את ה-RVA, שמנו הלורדר בעצם מתחיל להריץ את הקוד בפועל, שמעלים את ה... טוען את ה... את הקובץ הבינארי לזיכרון. לא נניח שזה מההתחלה של נקודת טקסט, שזה איפה שהכל נמצא, או באיזשהו מיין, זה לא קשור. זה בשלב הרבה יותר מאוחר, אתם תראו את השדות האלה, כנראה שלא היום, אבל לא, לפעמים אפשר להתבלבל, ולא נניח שזה שם. size of image זה הגודל הרציף שאנחנו צריכים לזיכרון, כדי לשמור, כדי להעלות את הקובץ הבינארי לזיכרון. אוקיי, נניח שאתם רוצים לתכנן malware. נניח. ואתם רוצים, ואתם
יש לכם איזה משהו שרץ בזיכרון, המלוור שלכם איזה משהו אחר. איך תדעו איך לדבק אותו, להתחיל להריץ אותו, ולבדוק מה קורה שם? איך יודעים לאיפה להתחיל לבדוק? אז התשובה נמצאת בגוף השאלה. שימו ברקפונט על הדבר הזה. ברגע שהגענו לפה, הוא קורא את ה-Airsoft Entry Point, ואז תדעו לאיפה התוכנית, המלוור, מה שאתם לא רוצים, ממשיך הלאה בתוך המערכת שלכם. וזה בדרך לדעת לדבג כל מיני דברים כאלה ואחרים. בכלל, לא רק למלוורס, מן הסתם. אוקיי, סקשן אליינמנט, זה קצת טריקי, זה בעצם אנחנו רוצים ליישר, אנחנו רוצים לקרוא את המערכת, את הקומץ שלנו, או את הסקשן שלנו, זה נכון, קומץ זה השני, את הסקשן שלנו ברזולוציה מסוימת, מטעמי אופטימיזציה, מטעמי הזיכרון שלנו יכול לקרוא את זה בצורה אופטימלית, בצורה כזאת או אחרת, אז אנחנו מגדירים לו איזושהי רזולוציה להסתכל עליה. זאת אומרת, תמיד נסתכל על זה, אנחנו מגיעים לו 0x1000, אז הוא יסתכל בתפולות של 1000, הוא יחפש לראות סקשנים שמתחילים ב-1000 או ב-2000 או ב-5000, נגיד הסקשן שלכם מכתובת RVA 1000 עד 2350, אז הסקשן הבא יהיה ב-3000. זה מין משחק כזה שאנחנו רוצים להסתכל עליו. אם אני לא טועה, בווינדוס זה חייב להיות 1000. ובלינוקס, לא, סליחה, בווינרס זה בווינרס לא חייב להיות 1000, ובלינוקס כדי שיהיה תרום ביניהם, אז אנחנו נרצה שיש לנו אותו דבר, ואותו אני מקדים את הרוח. פיין אליינמנט זה בעצם, באופן דומה, אנחנו מסתכלים על איך אנחנו רוצים להסתכל על הקובץ בדיסק, וצ'אנקים שהם לא קטנים מהווליו שיש לנו בתוך הפיין אליינמנט הזה, בתוך הערך הזה. אנחנו בדרך כלל נרצה שזה יהיה 0x200, שזה 512, שזה סייז של hard disk sector. אנחנו לא רוצים שהמחט הזו זה יותר מדי, ושנשמור עליו קצת יותר, ומסיבות היסטוריות, 0x80 זה לא קופי דיסקים. כשאני רוצה לטעון משהו לזיכרון הווירטואלי שלנו, אז אנחנו בעצם, אני רוצה להגיד לו מאיפה אנחנו בעצם מתחילים לקרוא את הקובץ הבינארי שצריך להיות מוטען לתוך הזיכרון. בעצם אותו אנחנו מעלים בפועל. ה-image בעצם בדרך כלל הוא תחילת הקובץ, אבל הוא יכול להיות מכל מיני דברים אחרים. עכשיו, אנחנו נרצה גם להגדיר ש... סליחה, אנחנו בעצם פה, אנחנו נגיד לו איפה הכתובת, איזה כתובת וירטואלית אנחנו רוצים של ה-image base הזה. אנחנו כן נרצה לשנות את זה, כי אם אנחנו לא נגדיר משהו, אז Windows ומייקרוסופט מגדירים איזושהי כתובת דפולטית, שאליה מתאימה את הקבצים, אם אנחנו לא מגדירים את ה-image base. מה שקורה זה שאם אני מגדיר כלום, אז כולם ירצו להיכנס לאותו מקום. ואז בעצם אנחנו צריכים להגיד לו, לתת לו אלטרנטיבות. אז את האלטרנטיבות אנחנו נותנים ברילוק, במקום שנקרא רילוק. אבל רגע, זה רלטיבי. מה? רלטיבי הוא עוד. לא, הוא רלטיבי, אבל אנחנו צריכים להגדיר לו, יש לו רשימה של מקומות שאנחנו מגדירים לו, קודם כל אנחנו מגדירים לו איזה כתובת בסיס. שאלה אנחנו מתאים את הזיכרון, הוא לא יודע... לא, יש לי כתובת הווירטואלית, בלי קשר, יש לי כתובת הווירטואלית שאלה אנחנו רוצים, אותה אנחנו רוצים לטעון. אוקיי? ויש לנו כל מיני כתובות אחרות שאנחנו רוצים להסתכל עליהן, וזה בנקודה רילוק. אז בעצם אנחנו אומרים, אוקיי, הוא תן לנו כתובת בסיס אחרת, ואם היא לא פנויה, אז אנחנו נסתכל על כל הכתובות האלטרנטיביות האחרות, אני אראה לכם אחר כך דוגמה בתוך קובץ. ואם זה לא נמצא, אז הוא ירוף ויגיד, אין לי זיכרון לשים את זה. למה זה בעצם אנחנו צריכים את זה? כי אין לנו משהו שנקרא Position Independent Code. אנחנו לא יכולים סתם לעלות קובץ לזיכרון ולהגיד למערכת הפעלה, תמצאי במקום פנוי ותסדרי איתו שם. קודם כל אנחנו כן קובץ קום הישן היה independent, אבל ברגע שאתה מעלה קובץ,
כאילו, מה שמעלה אותו אמור לתקן את כל הכתבות בהתאם לבית שואטו זה שעליו אתה מעלה, לא? זה המשמעות של... כן, אבל אתה מגדיר לו, איפה אתה רוצה שזה יהיה, זאת אומרת... אבל למה שאני מסוגל להגדיר, למה שבכלל מכתב לה תיתן לי להגדיר, כן, כבר בית שואטו... כי היא נותנת, עובדה שהיא נותנת לך את האופציה הזאת. זאת אומרת, רק שנייה. זה היה לא הגיוני לי. יש את זה. אז פה הנה, image relative based high ולא. אז פה בעצם אני אומר לו, איפה אני רוצה, לא יודעת, אתם צודקים, זה הרלטיבי. איפה אנחנו רוצים להעלות את זה? אז יש לי פה רשימה של אופציות, הרבה מאוד אופציות, שאם אנחנו עוברים על כולם, ואין כלום, אז הוא פשוט יגיד, אין לי זיכרון. אבל כן, אתה צריך להגדיר את זה. אם אני אגיד, אתה רוצה שהוא יעלה רק במקום ספציפי. אז אתה אומר, אתה לא יודע במקום ספציפי, ועוד איזה מקום אופציונלי, ואם זה לא יעלה, אז הוא יגיד, אני לא יכול לעשות את זה לזיכרון. כאילו, למד דרייברים שצריכים להניח... אתה שואל למה? שאלה טובה. אני לא יודע. שאלה טובה. אפשר לעשות את זה, לא? אפשר לעשות את זה. כן, בבקשה. אפשר? הנה, יש תשובה אופציונלית. התהליך של רילוק של רילוקיישן הוא קצת יקר בפינים גדולים. עכשיו, אם אתה מתכנן מערכת בעצמך, ואתה שולט ב-DLLים שאתה טוען, או ברובם לפחות, אז אתה יכול לסדר אותם כבר מראש כך שהם לא יתמשו אחד בשני, ותחסוך רילוקיישן. אז תחסוך איזשהו זמן בעלייה. זה לא בהכרח, זאת אומרת, זה לא מה שאתה יכול לוותר על רילוקיישן בכלל, אבל ניתן איזושהי פרימיזציה קטנה בלואודר. תודה רבה. אז קיבלנו פה הסבר ממש טוב למה זה נחוץ, אבל למה צריך את זה מבחינת המערכת? כי המערכת לא תומכת ב-Position Independent Code, שזה משהו שקיים בלינוקס ולא קיים בווינוקס, ולכן אנחנו חייבים בעצם לשמור על הכתובות האלה, לשמור על ה... לתת להם את האלטרנטיבות האלה. כל רילוקיישן בורש כתוב של הקוד שהוא רילוקיישן. לא, אני חושב שבעצם הוא שואל האם המקום פנוי, הוא תפוס, אם הוא תפוס, אז תלך למקום הבא, אם הוא פנוי, אז תכתוב, אתה שואל האם הוא מחפש את כל המקום הפנוי שהוא מכניס אליו? כאילו האם הוא משנה את הקוד עצמו? אני לא חושב שזה משנה, בגלל זה יש את כל הסט, לפני שהוא טוען את הכל לזיכרון, הוא בעצם בודק, עושה איזו בדיקה כזאת של... האם המיקום נמצא בתוך, האם יש את המיקום הספציפי שאנחנו צריכים, האם הוא פנים? זה בגדול. טוב, יש לנו את קרקטריסטיקס, DLS לך קרקטריסטיקס, שפה יש לנו כמה, יש לנו פה כמה אופציות מעניינות. אופציה אחת זה להגיד האם הבית שלנו הוא דינמי, זאת אומרת, האם המערכת שלנו תומכת ב-ASLR? ASLR זה בעצם מאפשר לך להכניס את התוכנית שלך, לטעון אותה בכל מיני מקומות שהגדרת במערכת לפי הרילוק, ואז בעצם אתה תוכל לו fixed node, אחרת הוא בעצם לא יעשה את הרילוקיישן הזה באופן אוטומטי. אני לא אכנס פה ל-ASLR, אבל זאת האופציה. אופציה נוספת זה להגדיר לו, לעשות integrity check ובעצם להגיד לו לבדוק בזמן הלום טיים, לראות האם יש איזשהו digital signed hash של הביינריות, האם הם טועמים. אם לא, פשוט אל תעלה אותו ואל תעשי אותו שום דבר. אופציה נוספת זה data execution prevention. זה בעצם להגדיר שכל מה שאנחנו נעשה הוא יהיה להגדיר non-executable sections. בעצם להגיד לו, אם אתה מעלה בטעות איזה משהו, לא בטעות, לתוך איזשהו section ספציפי שהגדרת אותו כ-non-executable, ומשהו רוצה לרוץ שם, אל תיתן לו לרוץ, הוא לא יעשה שום דבר. וזה אפשר להגדיר לו את זה עם הדבר הזה. ואופציה נוספת, זה להגיד לו, האם אנחנו לא רוצים שתטפל בכלל באקספשן? אם אתה אומר לו שלא, אז פשוט לא יהיה איזשהו, לא יבצע שום אקספשן, פשוט אם התוכן שלך קורא למשהו, פשוט תמות.
במקום שהיא תעשה איזשהו exception, שבעצם יכול להיות לעלות איזשהו וירוס או איזושהי תוצאה במערכת. דבר אחרון שקשור לווינדוס, אנחנו בעצם, יש לנו 16 entries, שהם בעצם 15, שהם בעצם מגדירים לנו את ה-file header, size of optional header ועוד כל מיני דברים כאלה שאנחנו בעצם רוצים להיכנס אליהם. בעצם אנחנו מכניסים את המיקומים לסטרקצ'רים אחרים בהתאם לווירטואל אדרס שהכנסנו לפה. אז בעצם אנחנו מגדירים איפה נמצא ה-export directory, זאת אומרת איפה אנחנו מייצאים את הספריות, מאיפה אנחנו מייבאים, מאיפה אנחנו לוקחים משאבים, כל מיני גדלים, base relocation, איפה נמצאים כל הדברים האלה בעצם. מפה אנחנו בעצם יודעים לקרוא את כל הפרמטרים שאנחנו עושים. טוב, ההמשך הוא להיכנס ממש לתוך PE, ואני מעדיף לעשות את זה בהצעה נוספת, אז אנחנו נעצור לכאן ונמשיך לאלף ככה בקצרה, במעבר חד מה שנקרא. כן. כי אני הולך לגעת בכל מיני פרצות שמותם להשתמש בהם. אתה מדבר על זה? טוב, עם זה דיברתי שסיימנו להיום. לא, אתה יכול לשאול, לא יודע, רק שנייה, אם יש לי פה משהו... פרצות ספציפיות, אז זה יותר מתאים לדבר הבא שאני מדבר עליו. זאת אומרת, בהמשך אני מדבר על דברים מתקדמים, ואז מה אפשר לעשות עם כמי פה? יכולתי לספר לך ככה קצת על DLL injection, שזה משהו כללי כזה, זה לא קשור לאלה ספציפית, אני לא... פשוט אין זמן, אבל כן, התשובה היא כן, יש כל מיני דברים שיש לך. טוב, החלק השלישי, זה קצת על אלפים. נמשיך. כן, אז בהתחלה הייתה איזושהי מערכת של טרום אלף, הייתה איזושהי מערכת וסן מיקרוסייט, אז בואו נשפר אותה, והם בעצם יצרו את הפורמט שנקרא אלף, ואלף היה שיפור משמעותי לפורמטים שהתחשו בהם ב-Object Formats הקודמים. ומ-1990 והלאה זה נפח את הסטנדרט של יוניקס ויוניקס לייק כמו לינוקס ו-BSD למיניהם. זה ככה היסטוריה על קצה המוסדים. אנחנו פה נסתכל בעיקר על X64. אני יכול להראות שקשורים אחרים שקשורים ל-32 ביט, אבל פה אנחנו נדבר ספציפית על זה. יש את הפורמט המלא שנמצא שנקרא ABI, Application Binary Interface, אפשר לצאת שם ולראות מה מכיל כל הדבר הזה, כולל כל מה שצריך על X86. דרך אגב, אם תשימו לב, הפורמט המקורי הוא שייך ל-SCO. וזאת אחת הסיבות שהיא תבעה את לינוס ולינוס, כל אלה שאומרים, אתם משתמשים בפורמט שלנו, אנחנו יצרנו. יש לנו בעצם היסטוריה משמעותית בכל ה... בעצם יש לנו מלא זכויות יוצרים, ואתם תשמעו לנו איזה מיליארד דולר. אז זאת אחת הסיבות שבעצם הפורמט התחיל מהם, וזה התחיל מ-ABI, ומשם זה המשיך. סתם ככה אנקדוט. טוב, אז החברים הכי טובים שלנו במצגת הזאת יהיו רידלף ו-LDD. כאן תספר בעיקר על רידלף, ורידלף... נכין בעיקר את מה שאנחנו רוצים לראות בשביל את הפורמט של אלף. LDD יכול להראות את ה-shared libraries, ושבעצם ה-executable תלוי בהם. אבל בסופו של דבר גם רידלף יכול לעשות את זה, פשוט LDD עושה את זה בצורה קצת אחרת שהיא יותר מתאימה
ל-Liveness, שנקרא יותר בתור ל-Liveness. עכשיו, איך מכניסים, איך בעצם יוצרים Object Files? אז ברירת המחדל, אם לא אומרים כלום, זה דיינמיק. Dynamic Linking is Executable, שזה לא כמו הדיבר שאנחנו מכירים בווינרס, זה נקרא Delayed Linking. אנחנו עושים איזשהו Object File שאנחנו נשתמש בו בפעם אחרת, מה שנקרא. אופציה נוספת זה ליצור ספרייה סטטית, שהיא בעצם, כמו שאמרתי לכם, ארגון של קבצים סטטיים, ספריות סטטיות כאלה שהן נפחות להיות קובץ אחד והוא יודע לסדר את הסדר ביניהם. אחרי שעשינו את זה, למעלה, אנחנו יוצרים shared object, שזה בעצם library, שזה בעצם DL, ואנחנו יוצרים, את ה.org שלנו, שזה object file, אנחנו אחרי דוטורים האלה אנחנו יוצרים את ה-SR שזה השארד אובייקט שלנו, שזה בעצם ה-DL. אפשר להוסיף לו את הדגל UFP, שזה בעצם אומר שאנחנו אומרים לו generate position independent code, וזה מאפשר לנו לדלג, אומר לך בלי להגיד לו איך, לאן לדלג ואיפה, שזה על פניו נורא נורא נחמד, כי הוא יכול להיות בכל מקום בזיכרון, בתכלס. אבל החיסרון של זה, זה שהוא תורם, צריך לתחזק אופסטים בזמן ריצה. ואם יש לנו הרבה קפיצות כאלה, אז בסופו של דבר הריצה שלנו יכולה להיות איטית, כי אנחנו כל פעם תלויים בלנהל ולתחזק ולרוץ אחרי אופסטים שיכולים להשתנות. סטטיק ליברי אנחנו יוצרים עם דבר שנקרא AR. אז זה בעצם, זה מה שיוצא לנו בסוף, אלה ה-Object Files שאנחנו משתמשים בהם. ובסופו של דבר אנחנו עושים, לינקים על כל אלו, על הקובץ ארכאי ועל הדוטה הזה, בהתאם איפה שהוא נמצא, ואנחנו מקבלים איזשהו קובץ שהוא לינק. איך הם נראים מהשדות של 1064? שוב אני מדגיש שזה 64 ביל. אז 64 ביל משתמש קצת בשמות דומים אבל שונים. מה שהיה רוב, הוא עכשיו half, הוא שתי בתים. מה שהיה double word, פה הוא word והוא ארבע בתים. אם אני לא טועה, ויש לנו... פה יש לנו בעצם, הוורד הופך להיות 4 במקום 2, והאף זה 2. נולד לנו האף. כל דבר שהוא עם כתובת, כמו פה ה-DDR, זה בעצם הכתובת הווירטואלית שאנחנו מדברים עליה בפועל. ואם אנחנו נדבר על אופסטים, אז אופסט בתוך הקובץ. אבל כשאנחנו מדברים על כתובת וירטואלית, אנחנו תמיד מדברים על הכתובת עצמה, האבסולוטית, האבסולוט וירטואל אדרס, ולא הרלטיבית, כמו שהיה, לא היה את החשבון הזה. אובייקט פייל פורמט, אפשר להסתכל עליו בשתי דרכים. דרך אחת להסתכל עליו בתור לינקינג ויו, שהוא מכיל סקשנים, שזה הדבר הכי חשוב לנו, וסקשן הד או טבל, שזה בעצם מנהל את הסקשנים, ויש לנו פרוגרם הדר שהוא אופציונלי. פה לעומת זאת יש לנו אקזקיושן ויו, זה הפוך במרכאות. פרוגרם הד הוא חייב להיות, כי אנחנו חייבים לדעת איך לרוץ בתוך הקובץ, ויש לנו סגמנטים. והדר טייבל פה, הסקשן הדר טייבל הוא אופציונלי, כי אנחנו לא באמת נשתמש בו. מה ההבדל בעצם לסקשנים לסגמנט? סקשן בעצם מסתכל על כל החלוקה בזמן לינקינג, וסגמנט מסתכל בזמן ריצה. למה זמנים אותנו? כי כשאנחנו עושים לסגמנטים אנחנו מדברים על הרשאות, ואז אפשר בעצם לאחד אותם לפי הרשאות. פה אנחנו מסתכלים על... ייחוד לפי תלויות,
בין כל הדברים, והכל ביחד מתחבר לאיזשהו קומץ אחד. אז זה בעצם מה שעושה הלינקר. הלינקר לוקח אובג'קט פייל אחד, מסוג אלף, או אובג'קט פייל שני מסוג אלף, ואז הוא לוקח את הסקשן, והוא מחבר אותה לאיפה שצריך. זאת אומרת, הוא יודע, לפי הקריאות, לקחת את הטקסט של, A ו-B, זה read-only לצורך העניין, זה data, וזה BSS, שזה משתנים גלובליים שעדיין לא הייתה עליהם, לא קיבלו הקצאה. עוד מבט נוסף על אותו דבר, אז אדר סוב הביאו, אם אנחנו מסתכלים על, על הקובץ הזה, אפשר להסתכל עליו בדרכים שונות, סגמנטים, שזה בזמן ריצה, ו-sections. בקיצור זה אותו דבר, להגיד אותו דבר בדרכים אחרות. כאמור, הדבר, כמו שאמרתי, הסקשנים מכילים אינפורמציה שבעצם מקשרת את התלויות ברמת הלינקינג. וה-OS loader אכפת לו בעצם מהסגמנטים כדי לדעת איך לשים את כל הדברים במערכת. לצורך מיפוי. בתוך הזיכרון. טוב, אז מה יש לנו בתוך איך מוגדר אלף? אלף מוגדר כך, יש לנו איזשהו magic number, ויש לנו object file type, ויש לנו קיצור כל אלה. אז מה יש לנו שם? יש לנו את e-ident. e-ident בעצם מכיל magic number, שבתא ה-0 יש 7F, ותא 1E, תא 2N, תא 3F. זה כמו ה-M זיהו, אז שאומרים לו, אז פה יש לנו את, בפי, אז יש לנו את אלף, יש לנו את אלף באלף. כן, אז זה הרעיון של E-Ident. ויש אופציות נוספות, ואם אתם רואים להסתכלו ב-AI, אז יש לנו כל האופציות שאפשר להכניס לשם. E-Type זה בעצם, אנחנו רואים איזה סוג קובץ זה. האם זה קובץ שהוא relocatable, זאת אומרת אפשר לשים אותו בכל מקום, האם הוא executable, האם הוא shared objects, זה כמו DLA, והאם הוא קובץ core, שזה כמו ה-core dump שאתם מכירים, שהמערכת נופלת ויוצר איזשהו core dump, אז זאת ההתחלה של ה-E-Type מוגדר ל-core dump. E-Entry זה הכתובת כאמור הווירטואלית של בעצם תוכנית שאנחנו הולכים לקרוא אותה. זה בעצם, בעצם משם הקוד יתחיל לרוץ בזמן, משם הקוד יתחיל לרוץ בעצם בזמן הריצה. זה כמו ה-Entry Point שהיה ב-Windows. בפנים אנחנו, יש לנו את ה-headers של ה-program header, ויש לנו את ה-offset ל-program header, שאנחנו נדבר על זה בהמשך, לא היום. יש לנו file offset ל-section headers. יש לנו את מספר ה-program headers, שנמצאים באופן רציף כמערך, ויש לנו את ה-section headers באותו אופן. פה יש לנו, נקרא לזה צורת ביטוי שהיא פורמלית נמצאת, מתאימה רק ל-אלף. 1064 לצורך העניין. אז ב-1064 יהיה לנו רשום שם, הפרמטרים האלה, EA size, fancy size ו-shanty size, יהיו מוגדרים ל-64 ביט, 64 בייט, 56 ו-64 בהתאמה. האחרון, אנחנו גם לא נכנס אליו היום, אבל הוא מגדיר את ה-section header table, איפה שנמצא הסטריטים. אז אם עכשיו אנחנו נסתכל על איזשהו קובץ, אני לא אפתח אפילו קובץ, נשאיר את הדוגמה הזאת. אם אנחנו הולכים איזשהו hello שכבר קומפל ואיזשהו קובץ executable, אנחנו בעצם עושים לו נקודה/hello ויוצא איזה hello world כזה או משהו בסגנון.
אז אנחנו נתחיל לרוץ בהתאם כשנרץ את רידלף, כן? אנחנו נעלתי פה רידלף מינוס H ולא, ניתן לכם את הדבר הזה. אז יש לנו את האלף תדר, אז יש לנו בליטל אנדיאן, יש לנו כבר את 7F, יש לנו 5, 4, 5, 4C, 4, 6, שזה 1064. הדבר הזה מגדיר לנו שזה ליטל אנדיאן ואינטרוס קומפלמנט, לא משנה. זה כמעט תמיד יהיה יוניקס סיסטם V. ובהמשך יש לנו את שאר הפרמטרים של אקזקיוטיבל פייל, שזה 64 ביט וכולי וכולי. וזה החלק הזה שדיברתי עליו, 64, זה בעצם מה שיש בשדה של ה... אז זה ה-EH size, PH-ENT size ו-SH-ENT size, יש לנו, זה בעצם אלה, 64, 56 ו-64. זה מגדיר לנו מספר הפרוגרם הנדלס ומספר הסקשן סנטר בהמשך. עכשיו אני אתן לכם ככה מבט ככה כללי של איך זה נראה בזיכרון. אז יש לנו את ה-PH offset ויש לנו את ה-PH number וככה נמצא בדיסק, וכשזה עולה לזיכרון, זה נראה כך. רציתי את האמת, לעצור פה. אבל, אוקיי, נעצור בנקודה הזאת, אבל תכף אני אעשה הקדמה לחלק הבא. אפשר לראות את המיפוי הגרפי של הדבר הזה, אני אציג את זה בהמשך, זה בעצם ההקדמה לפעם הבאה. נראה את המיפוי של הדבר הזה. אוקיי, מאוד רציתי להראות. ככה נראה הלינקים כשאנחנו עושים לינק. אז בעצם מה שמעניין אותנו זה איך זה נמצא בתוך הלוב, אז יש לנו גם את הפרמישנים של הסקשנים של הסגמנטים השונים. וזו הטבלה של איך שככה נראית שהיא עולה לזיכרון, אז זה הווירט של האדרס ואת הסייז שזה תופס בזיכרון והאופסט, והאופסט, זה נראה ככה, האופסט זה במזאת התחלת הקובץ והפייל סייז של הדבר הזה. אפשר ככה להסתכל על זה, אני לא אכנס לזה פה, אבל זה בהמשך. כן. פה זה בעצם כל הדגלים, איך שזה נראה בזיכרון. ככה המידע עולה לזיכרון. ואני אסכם ככה בקצרה, במעבר אחד, כי נגמרנו הזמן, על מה שדיברנו היום. דיברנו קצת על קומפיילרים וקומפילציה, לקסיקל אנליסיס, סינטקס אנליסיס, כל מיני עצים מעניינים ואיך לייצר אסמבלי קוד. דיברנו על לינקים ודיברנו על פורטבל אקסקיוטיבל, ביינרי פורמט ואלפים. ועכשיו דיברנו קצת על זה בעצם ההמשך, אבל דיברנו קצת על אימפורט ודיינמי קלינקים, ובהמשך אנחנו נדבר על זה. בהמשך, אנחנו ניתן מבט עמוק, מעמיק יותר על F ו-PE, ובהמשך, זה תלוי בכם, איך אתם רוצים שנשלב את זה, נדבר על reverse engineering, ויורסים ומלווארים, ואז אני מניח שזה יעניין פה יותר אנשים יותר תמונות של חתולים, בבקשה. מה? יותר תמונות של חתולים. אין בעיה, אני בפעם הבאה אני אוסיף ככה. כל אחד כזה, רנדומלי, שתחפשו. לול קאט בכל עמוד. מה? לול קאט בכל עמוד. טוב, תודה רבה. תודה רבה.